הערב בחדשות 20, המשבר הקואליציוני, כמו שאמרנו נכון לשעה זו, אין הסכמות בין הליכוד וכחול לבן, האם יש מה שימנע את פיזור הכנסת הלילה בחצות? שר הביטחון וראש הממשלה החליפי בני גנץ יכנס מסיבת עיתונאים ב8:30, אנחנו נהיה שם. מזכיר המדינה האמריקאי מייק פומפאו נפגש היום עם ראש הממשלה ואמר שארצות הברית תספק נשק לאיחוד האמירויות. האם המשמעות היא שהם יקבלו מטוסי F-35? אנחנו נשאל את שר המודיעין אלי כהן. וגם זוג מקסים מארגנטינה שעלו ביום חמישי האחרון עם שלושת ילדיהם. אם לא תתרגשו ממה שיש להם לומר לכם, אני חושבת שאין לכם לב ציוני. מתחילים. אז שוב ערב טוב, אנחנו פותחים ביום הדרמטי בכנסת. הלל ביטון רוזן נמצא שם, עדכון שלך. שלום שרה, ערב טוב. אז אכן ערב דרמטי, אנחנו דבקים באותו קו שדיברנו ככה מהבוקר סביב הנושא הזה וגם בחודשים האחרונים. ככל הנראה מדינת ישראל, על פי הערכות שלנו, הערכות זהירות יש לומר, נמצאת סביב פיצוץ שעלול להוביל כבר הלילה כמובן להליכה לבחירות. בשעה 8:30 בני גנץ צפוי למסור הצהרה משמעותית על פי אנשיו. ככל הנראה הוא למעשה ינסה לגלגל את האחריות לבנימין נתניהו. אם הדברים לא היו כל כך דרמטיים ובעייתיים בשעה הזו, ככל הנראה הוא היה מוותר על אותה הצהרה והיה מתמקד במסע ומתן ישיר מול ראש הממשלה. הדברים, כפי שאנחנו אומרים, כרגע נראים בצורה לא טובה, לפחות לכל מי שלא רוצה שמדינת ישראל תלך לבחירות. אמרנו שהערכות הן שאין אינטרס לא לכחול לבן ולא לליכוד ללכת לבחירות. מה בכל זאת יכול לגרום לכך שהם לא יגיעו להסכמות? איפה זה ייתקע? אז על פניו סלע המחלוקת זה הפרשנות להסכם הקואליציוני שנמצא בין שתי המפלגות. כחול לבן דורשים למעשה שהליכוד יכבדו את ההסכם במלואו, ובמפלגת הליכוד יש מספר דברים שהם דורשים לתקן עקב התפתחויות וכמובן החמרה במשבר הקורונה, לרבות העברת התקציב. אבל הדברים שנמצאים פחות על השולחן ועליהם כמובן מפלגת הליכוד הוציאה העברה הערב, זה מינוי מפכ"ל, זה המינוי של בכירים בעולם המשפט, גם ממלא, גם פרקליט מדינה, גם יועץ משפטי לממשלה החדש. כל כן. הדברים האלה נמצאים עמוק בתוך השיח, והם אלה שבסופו של דבר עלולים להוביל את מדינת ישראל כבר בחצות לבחירות. כן, אנחנו כמובן נמשיך להתעדכן תוך כדי המהדורה. אם יהיה משהו חדש אתה תעדכן אותנו, ובהמשך נדבר עם שר המודיעין אלי כהן. תודה רבה עליהם. עכשיו לעדכון כלכלי, כמובן בצל הקורונה. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, שלום. ערב טוב. נגיד בנק ישראל הותיר היום את הריבית על קנה בשיעור של 0.1%. מה המשמעות? כן, המשמעות היא שבנק ישראל בעצם אומר שאין צורך כרגע בצעדים נוספים כדי להמריץ את הכלכלה. צריך להגיד שבנק ישראל לא רק הותיר את הריבית על קנה, שהיא אגב הריבית הכי נמוכה אי פעם מאז קום מדינת ישראל, זה היה צפוי. הוא גם לא ציין שום צעדים מוניטריים שהוא מתכוון לעשות במטרה להמריץ את המשק, להזרים עוד כסף למשק, רכישות אג"ח, צעדים שראינו בעבר, הוא לא ציין אותם הפעם. הוא כן חזר על ההערכות של בנק ישראל מחודש שעבר של 4.5% צמיחה שלילית השנה ו6% צמיחה שלילית במקרה של סגר ברבעון הרביעי בחורף, כאשר שוב התחזית הזאת מהווה שיפור משמעותי לעומת תחזיות קודמות של בנק ישראל ושל האוצר, והיא מסמנת את השיפור בכלכלה, הוא דבק בתחזית הזאת ולכן הוא לא עושה כרגע שום שינוי. מעניין, בהחלט מעניין. לתוך זה בוא נוסיף ויכוח שיש על בעצם מה מידת האבטלה בארץ, יש ויכוח בין שירות התעסוקה לביטוח הלאומי למימדי האבטלה, אז אתה אומר, גם בנק ישראל, גם נגיד, בעצם יש להם תחזיות של צמיחה. איך זה מתיישב?
כן. תראי, קודם כל צריך להגיד שיש שלושה גופים, יש את הביטוח הלאומי, יש את הלמ"ס, יש את לשכת התעסוקה, כל אחד מוציא נתונים אחרים לגמרי של אבטלה, אחד מדבר על 21% אבטלה, אחד מדבר על 11% אבטלה. אני רוצה להגיד לך שתסתכלי ביום חמישי בשעה 6, תצפי בתוכנית הכלכלית. זה מה שאני עושה כל יום חמישי בשעה 6. אנחנו, בוודאי, אני יודע, אני רואה אותך. אנחנו נדבר על הנושא הזה ואנחנו ננתח את הנתונים וננתח מה כל אחד מהגופים האלה כולל ומה לא, ונגיע למסקנה מה שיעור האבטלה האמיתי. אז בוא תעשה לנו ספוילר במשפט, האם באמת מימדי האבטלה הם כל כך גדולים כמו שבעצם דואגים ממנו בשירות התעסוקה? במשפט וחצי, קודם כל, נתוני האבטלה, אם אנחנו מסתכלים על מגמות, אז פעם הם עולים טיפה, פעם הם יורדים טיפה, פעם יש יותר מועסקים חדשים ממובטלים חדשים, ופעם זה מתהפך. אין פה שום מגמה ברורה בעניין הזה כרגע, אבל צריך להגיד, כשלשכת התעסוקה מדברת על דור אבוד של צעירים וכל הדברים האלה, תרגעו חברים, אין שום דור אבוד של צעירים, הצעירים שלנו משכילים, הצעירים שלנו טובים, דרך אגב, אנחנו דיברנו על זה כבר, אנחנו חייבים לסיים. כשמדברים על דור אבוד של צעירים, הצעירים היום קונים דירות בטירוף ולוקחים משכנתאות ובטוחים לגבי העתיד שלהם, תעזבו את כל נבואות הזעם לאחר כך, תהיו אופטימיים, הכלכלה שלנו חזקה ואנחנו נתגבר. ארץ צדוק, האופטימיות שלך מדבקת, אין מה לעשות, תודה רבה. תודה רבה. אנחנו עכשיו לעוטף עזה, טרור הבלונים נמשך, הלילה תקפו כלי טייס וטנקים של צה"ל, עמדות צבאיות ותשתית תת-קרקעית של חמאס בדרום הרצועה. קובי פינקלר, האם יש מגעים לאיזושהי הסדרה בדרום? כן, בהחלט, ישנם מגעים בשעות האחרונות, מגעים יותר ויותר אינטנסיביים, גם לקראת בורו של השליח הקטרי עם מזוודות הכסף ביום רביעי, גם מגעים בתיווכה של מצרים, גם השגריר האירופאי מלדנו, וגם ארצות הברית בתמונה. כן, הביקור של פומפאו גם בבוקר הזה, גם נושא עזה, חמאס עלה על השולחן, ולא בכדי אנחנו כנראה עדים לירידה בהיקף שיגורי בלוני הנפץ ובלוני התבערה. אנחנו מדברים היום על 15 שריפות בעוטף עזה, כאשר הם תוצאה של 15 שיגורים, 13 מהם מהשיגורים הללו היו של בלוני תבערה, עוד שניים של בלוני נפץ, האחד באזור המועצה האזורית חוף אשקלון, האחד באזור המועצה האזורית שער הנגב. נגרמו כמה שריפות קטנות וגם שריפה גדולה באזור בכיסופים. התושבים, כפי שאומרים משם, נמאס, אבל בצהר מדברים בהחלט על אפשרות של רגיעה, לפחות ביום ומיים הקרובים. זה עיקר זמן, אומרים בצבא, עד שהסבב הנוכחי הזה, או ימי הלחימה, כפי שקוראים להם בצבא, יסתיימו, אבל בהחלט אנחנו הולכים לקראת אפשרות של הסדרה. פרשננו הצבאי קובי פינקלר, תודה רבה. תודה. הגז הטבעי ליהודה ושומרון יוצא לדרך. משרד האנרגיה פרסם את המכרזים שיאפשרו את חיבור יהודה ושומרון לגז טבעי. יפעת אריאלי כתבתנו לענייני התיישבות עם הפרטים. כן, בשורה חשובה היום ביהודה ושומרון, כששר האנרגיה יובל שטייניץ מודיע על שלושה מכרזים בכדי לקדם את חוק הגז הטבעי גם ביהודה ושומרון. החוק הזה הוחל בישראל כבר ב-2002, אני מדברת על תוך תחומי הקו הירוק, אך כאן ביהודה ושומרון החוק הזה לא הוחל, כמו חוקים רבים ונוספים שלכן נלחמו כאן בהתיישבות על באמת החלת הריבונות והחלת החוק הישראלי על יהודה ושומרון. המשמעות של הגז הטבעי ביהודה ושומרון על הכלכלה, על ההתפתחות, היא גדולה מאוד. אנחנו מדברים על שטח שיש בו כ-14 אזורי תעשייה, 4,000 עסקים רשומים, וכמובן הרבה מאוד תושבים, אזרחים יהודיים, וגם תושבים ערבים שמושפעים, ואיכות החיים שלהם תושפע ישירות לחיוב בעקבות קיום הגז הטבעי ביהודה ושומרון. יוסי דגן אמר מוקדם יותר היום שבעוד כעשור עסק או מפעל ללא גז טבעי יהיה משול לעסק או מפעל ללא אינטרנט היום. ולכן החשיבות של הגז הטבעי ולקיים באמת את החוק הזה גם ביהודה ושומרון היא קריטית ומשמעותית להמשך הצמיחה הכלכלית באזור.
עוד דבר אומר יוסי דגן, אין שום הבדל בין מפעל ובין עסק שנמצא בתוך יהודה ושומרון, באזור תעשייה ברקן, באזור תעשייה אריאל מערב ובכל אזור תעשייה אחר, לבין עסק שמתקיים בתוך תחומי הקו הירוק, אזרח ישראלי הוא אזרח ישראלי. בואו נשמע את דבריו של ראש המועצה האזורית שומרון, יוסי דגן. מדובר בלא פחות מהפכה של ממש. צריך להבין שבעוד כ-10 שנים אזור תעשייה בלי גז טבעי יהיה כמו היום אזור תעשייה בלי אינטרנט. הקדמה צועדת ברוך השם במדינת ישראל, ויהודה ושומרון אין שום הבדל בין האזור הזה של יהודה ושומרון לבין מקומות אחרים בארץ. אין הבדל בין ברקן, אזור התעשייה ברקן, לאזור התעשייה של איירפורט סיטי. אני מודה לשר יובל שטייניץ שדחף את זה יחד איתנו בהובלתו במשך 4 שנים מול הבירוקרטיות, יחד עם כל הגורמים האחרים, כדי להגיע לדבר הזה. וחייב לומר באותה מידה שאם הייתה ריבונות על היישובים ביהודה ושומרון לא היה צריך את זה, כי לא היינו אזרחים סוג ב' שצריך שהשר ילחם 4 שנים כדי להכיל בצורה טריוויאלית חוק כלכלי חברתי על אזורי תעשייה ועל ההתיישבות ביהודה ושומרון כמו כל מקום אחר בארץ. אנחנו עכשיו בשידור ישיר בכנסת עם שר לענייני מודיעין, חבר הקבינט המדיני-ביטחוני אלי כהן, שלום. שלום שרה, ערב טוב. אז שעות מותחות בכנסת, אם עד חצות אתם לא מצליחים להגיע להסכמות עם כחול לבן, הכנסת מתפזרת. מה בעצם אתם מנסים להשיג בשעות האלה? מה שמנסים להשיג זה להגיע להסכמות. היה את ההצעה של האוזר שבאה ודיברה על שני נושאים עיקריים. אחד, דחיית התקציב ב-120 יום, בנוסף לכך אישור מסגרות שנוכל כן לאשר תקציבים על מנת שהמשק יוכל להמשיך ולפעול. מן הצד השני, במהלך אותה תקופה כל סוגיית המינויים לא תתקדם, עד אשר למעשה תוקם ועדה שהיא תקבע את המנגנון לנושא של המינויים. אתם בעצם מחליטים לא להחליט, זה בעצם מה שאתם מנסים להגיע, לדחות את נושא התקציב, לדחות את ועדת המינויים, לדחות הכל, זה תוקע את מדינת ישראל, לא? תראי שרה, אנחנו נמצאים עכשיו עם 3 אתגרים מאוד משמעותיים שעומדים לפתחנו. האתגר הראשון בתחום הקורונה, והייתי מתייחס יותר לאתגר הכלכלי מאשר לאתגר הבריאותי, כאשר יש קצת יותר מ-470 אלף איש שנמצאים בחל"ת, אין לי ספק שלאחר פתיחת השמיים זה ירד בצורה משמעותית, ואנחנו צריכים לפעול ולאשר את התקציבים ולתת להם את אותה רשת ביטחון שנדרשת, וזאת הסוגיה הראשונה. הסוגיה השנייה, שרה, אנחנו רואים היום ביקור היסטורי של פומפאו כאן בישראל. כן, מיד נדבר על זה, ובהמשך לשיחה הקודמת שלנו על... זאת הסוגיה השנייה. הסוגיה השלישית זה הנושאים הביטחוניים. אני אומר לך, יש מחלוקות גדולים ומשמעותיים מאוד, ממש פערים אידיאולוגיים בינינו לבין כחול לבן. אגב, היום נשאלתי שרה באחד המקומות בסוגיית המינויים. אז קודם כל נבהיר, ראש הממשלה לא עוסק בסוגיית המינויים, לא של היועץ המשפטי לממשלה ולא של המפכ"ל. אבל מה אתם כן רוצים להבטיח? זאת, כן. אבל אני אגיד לך משהו. אנחנו נבחרנו על ידי הציבור. ואני כן חושב שאנחנו צריכים בהחלט להיות מעורבים. הליכוד זה לא מפלגה קטנה, הליכוד זה המפלגה הגדולה ביותר. אני הייתי יושב ראש מטה יום הבחירות, קיבלנו 1,350,000 קולות, הכמות הגדולה ביותר אי פעם. ובאופן טבעי, ברשות המבצעת, השרים צריכים למנות את הפקידים על מנת להבטיח שהמדיניות שלנו תמומש. בסדר, אז אני רוצה לשאול אותך, ראינו לפני שבועיים החלטה שערורייתית של בית המשפט, בבקשה. דיברנו על זה, אני רוצה לשאול אותך, יש שעות קריטיות, אף אחד במדינת ישראל, אני לא חושבת שיש הרבה שרוצים ללכת לבחירות, גם לליכוד זה לא טוב, גם לכחול לבן זה לא טוב, אבל לפעמים יש מומנטום שאי אפשר לעצור. השאלה, אם יש מישהו אחראי שיעצור את הפרסה הזאת? אתמול ראש הממשלה דיבר באחריות, בממלכתיות, ומעבר לכל הספינים שאמרו שהוא יחליט לפי מה טוב לו, אנחנו מחליטים מה שטוב למדינת ישראל. והוא אמר, אני מקבל את הצעת הפשרה כפי שהיא. נקדם תקציב לתקופה הנוכחית, נדחה את האישור התקציב ב-120 יום, נסכים שתוקם ועדה. בדיוק מה שסוכם. Okay. ואני רואה בכחול לבן שהם לא מתואמים, לא נותנים את אותו גיבוי לגנץ. אבל okay. אם את שואלת אותי, שרה, אנחנו אגב לא צריכים לחכות עד חצות, בערך עוד שעה אמורה להתחיל ההצבעה, להערכתי בסופו של דבר יושג הרוב, מכיוון שהאחריות תגבר
ואנחנו לא נתפזר היום לבחירות. נקווה שכך יהיה. אגב, ברעיון שעשית איתנו כאן לפני מספר ימים, אמרת שאם לאיחוד האמירויות יהיה יתרון, אז את מדינת ישראל לא תלך להסכם נורמליזציה. בינתיים פומפאו אומר שכן מדברים איתם על עסקאות נשק. אז אנחנו נמשיך לראות אם תעמוד במילה שלך. שר אלי כהן, תודה רבה. קודם כל, לא, אני רק רוצה לומר לך דבר אחד. אמר קושנר שלא תהיה שום מכירה של נשק שתפגע בעוצמה ובעליונות האזורית של מדינת ישראל. כן, אבל זה נתון כמובן לפרשנות. אנחנו נעמוד על זה, ואנחנו לא נתון לשום פרשנות. המדיניות של מדינת ישראל לא השתנתה, אין שום סיב בהסכם, ואני רוצה לומר לך גם דבר נוסף. לא, אנחנו חייבים לסיים. גם הם דורשים מאיתנו. הם דורשים מאיתנו גם לא למכור טכנולוגיה צבאית ישראלית. לכן זה עובד דו-כיווני, העמדה שלנו לא תשתנה. שר המודיעין אלי כהן. זה יש כאן הישג היסטורי, שלום תמורת שלום, בלי שום דבר נוסף. תודה רבה שהיית איתנו, ערב מצוין. תודה רבה, שרה, ערב טוב. אנחנו לפרסומות, מיד חוזרים. אתמול הראינו כאן במהדורה קריאות נאצים ומחבלים לשוטרים בהפגנות השמאל. הראינו מפגינים שדורכים על דגל ישראל. 5 שוטרים נפצעו במהלך הפינוי ההפגנה, ואחרי כל זה לא תאמינו מה קו השולט בכלי התקשורת הישראליים. כל מה שהם שואלים זה למה המשטרה אלימה. נניח שהוא לא זוכר את דיון כזה כשהושלחו רימוני הלם על מפגיני העדה האתיופית. לא ראיתי זעזוע כזה מהמשטרה כשחבר הכנסת אריה אלדד נפצע ואיבד את הכרתו בפינוי עמונה. שלום לך. ערב טוב שרה, ערב טוב לצופים. חבר הכנסת לשעבר, פרופסור אריה אלדד, איך קורה שפתאום המשטרה אשמה? תראי, המשטרה אלימה. אי אפשר לקחת את זה מהם, מה ששלהם שלהם. אבל כמו שהם מתנהגים בבלפור, הלוואי עלינו. מהימים שאני זוכר הפגנות, הלוואי עלינו התנהגות כזאת. אני קונה את זה עכשיו, בהתנתקות, בהמונה, בכל מה שהיה אחר כך. כן, אפילו עד כדי כך שהיה נדמה עד ההפגנה האחרונה, שיש איזושהי הנחיה מלמעלה לא להתעסק עם המפגינים. אגב, יש שוטרים שהגיעו לדיון בבגץ, השופטים שאלו אותם למה לא פיניתם, אז הם אמרו, לא רצינו להתעסק עם המפגינים. נכון, הם יודעים שאסור להפעיל צופרי אוויר אחרי 9:30, אבל הם אמרו שאם הם ייכנסו לתוך ההמון להחרים את הצופר, הם יצטרכו להפעיל אלימות, והם לא רצו את הסרטים. היתרון העיקרי של המפגינים בבלפור, הוא שחלק ניכר מהתקשורת איתם, והם נותנים להם גיבוי עצום. עכשיו, כל תלונה על אלימות משטרתית, את מבינה כבר, אסור להטיז עליהם גם מים. מכתזית נחשבת למשהו לא הומני. זה נורא מרטיב. לא הצעקה, לא הפרשים, לא העלות, לא העלות ההפוכות. אסור גם להרטיב אותם. פן יתקררו. כן. תגיד, הזכרת את הנושא של התקשורת. איך הגיבו אז, כשאתה נפצעת, איבדת את ההכרה בהמונה, איך הגיבה התקשורת? היה זעזוע כל כך גדול, כמו שראינו פה עכשיו, כשראינו את קרמי גילון פצוע מהזיקים שהוא שם לעצמו? התקשורת סיקרה. בהמונה היה סיקור תקשורתי חי, מלא, נדמה לי בכל הרשתות, מה שראיתי אחר כך. להפך, מתוך הסיקור התקשורתי, אנחנו יכולנו למצוא את השם, את שם המשפחה, את המספר האישי ואת התמונה של השוטר שפרק אותי. מה שמחש אמר כמובן, עבריין לא נודע. אבל היה סיקור, רק שהפרשנות אחר כך הייתה שהמשטרה, וזה מה שאומרים לך עד היום, כשאת אומרת מה היה בהמון אורית, זה לא דומה, כי שם מי שהיה אלים היה המתנחלים, הם התחילו, הם זרקו אבנים וחפצים ופינצ'רו ועשו, והמשטרה רק הגיבה, רק שהם כבר באו עם תותחים, לא עם... כן. אריה, אני רוצה לשאול אותך על המשמעות. אני חושבת שכשאנחנו רואים איומים על ראש הממשלה, ותקיפה, וכשמפחידים את בנו של ראש הממשלה ואומרים לו, כשלא יהיו לך מאבטחים, אנחנו נראה לך וכולי, כשהמשטרה חוששת עכשיו והיא זאת שמותקפת להתמודד מול המפגינים, אנחנו עלולים לראות פה גם מקרים קשים. תמיד נכון להזהיר ולהיזהר. אני לא מתרגש לא מהאיומים על ראש הממשלה ולא מהאיומים על המשטרה.
הקשקושים הנוראים שיש ברשת עם ניבול פה היום בנורא, זה נזק כשלעצמו, אני לא חושב שמשהו מזה עלול להיפגע. באמת ראש הממשלה, ברוך השם, גם הוא גם בני ביתו מאובטחים, וכשהוא ילך לקיסריה, אני לא חושב שמישהו ירדוף אותו לשם. פרופסור אריה אלדד, תודה רבה שהיית איתנו, ובריאות טובה. ראש הממשלה נתניהו נפגש היום עם מזכיר המדינה האמריקני, מייק פומפאו, נפגש גם עם גנץ ואשכנזי, בהמשך הוא יבקר בסודן, בחרן ואיחוד האמירויות, איתנו בעניין הזה. עורך הראשי של הג'רוזלם פוסט, יעקב כץ, שלום. ערב טוב. אז אני מבינה שבין שלל הפגישות של פומפאו, הוא מצא גם זמן להיפגש איתך. זה כנראה היה בלוז, אני מבינה. אני לא הייתי אומר שזו הייתה הפגישה אולי החשובה ביותר שהוא קיים היום, אבל אחת החשובות. אחת אחת. כן, טוב. אז מה הדברים המעניינים ששמעת ממנו? תראי, בגדול הוא חזר על אותם מסרים שארצות הברית תשמר את היתרון האיכותי של מדינת ישראל, לא משנה מה, אם יהיה איזושהי עסקה של F-35 לאיחוד האמירויות או לא תהיה, לדעתי כן הולכת להיות. כלומר, הוא די אמר את זה בבירור גם ברעיון שהוא קיים איתנו. אז איך זה שומר, שאלת אותו, אם כך, איך שומרים על היתרון? נכון, זה בדיוק היה שאלת הפולו-אפ, כמו את עיתונאי טובה, זה איך תשמר, או איך תשמרו על היתרון האיכותי. הוא לא רוצה להיכנס לפרטים, אבל הוא אמר שבגדול, מה שארצות הברית הולכת לעשות זה איזשהו review או איזשהו בדיקה מחודשת שכל היחסים בין ארצות הברית לבין איחוד אמירויות, גם ישראל תיכלל בתוך הבדיקה הזאת, לראות איך היחסים ישפיעו אחד על השני, מה יקרה במידה והם ימכרו F-35 לאמירויות, איך זה ישפיע עלינו. ולהערכתי, למרות שהוא לא נכנס לפרטים מדויקים, כנראה שיש פה איזשהו פתח, ואני מניח שזה גם חלק מהשיחות שהוא קיים היום גם עם ראש הממשלה נתניהו וגם שר הביטחון גנץ ושר החוץ אשכנזי, זה על מה תהיה החבילה החדשה כביכול לישראל במידה ועסקה כזאת. כן, צריך לומר שארצות הברית נמצאת בעסקאות נשק עם איחוד האמירויות כבר שנים רבות. מעל 20 מיליארד דולר ב-20 שנים האחרונות. כן. יש להם היום את F-16 הכי מתקדמים בעולם. כלומר, כבר יש להם מטוסים מתקדמים, אבל הדבר הזה מטריד את ישראל. ישב כאן בכיסא הזה לפני יומיים שר המודיעין אלי כהן, והוא אמר בפירוש, אם תהיה להם איזושהי עליונות ביטחונית, אנחנו נצא מהעסקה. ארצות הברית לוקחת בחשבון דבר כזה, או שברור להם שלא נעשה את זה? אני לא חושב שיש סיכוי שישראל תצא מהעסקה. הרי בסוף מה יקרה? בשבועות הקרובים תהיה איזשהו טקס בוושינגטון ביחד עם הנשיא, ו-MBZ, הנסיך האמירתי, ביחד עם נתניהו, הם יחתמו על ההסכם של הנורמליזציה, וכמה שבועות אחרי זה, או כמה חודשים אחרי זה, פתאום יום אחד אנחנו נתעורר, ונשמע שהאמירויות הגישו בקשה רשמית לקנות את F-35. זה תהליך ארוך, זה לא דבר שקורה בין לילה. זה צריך לעבור קודם בדיקה של מזכירות המדינה, של הפנטגון. אחרי זה, אם היא מקבלת לזה אישור, זה מגיע לקונגרס, והקונגרס צריכה לאשר את זה. כלומר, זה לא משהו שקורה ביום אחד, אפילו לא בכמה שבועות. אם אתה רוצה לצייר את האינטרסים של ארצות הברית עכשיו, בביקור הזה, כמו שאמרנו, הוא ממשיך אחר כך לאיחוד האמירויות, לבחרין, מה בעצם הם רוצים להשיג בזמן הזה, בטווח הזמן הזה? באנגלית אנחנו קוראים לזה victory lap, כלומר הם בסוף יש להם ניצחון. מסע ניצחון. נכון, יש להם מסע ניצחון גדול עם ההסכם בין ישראל לבין האיחוד האמירויות. הם רוצים להראות את זה לעולם בעוד 3 חודשים, קצת פחות. יש בחירות לנשיאות. נשיא טראמפ כרגע, הוא נמצא, מפגר אחרי סגן הנשיא ביידן, הוא רוצה לגשר על הפער הזה, וכדי לעשות את זה, זה להראות, אני מנהיג, אני דילמקר, ככה טראמפ מצייר את עצמו כבר הרבה מאוד שנים, וזה מה, זה כל הסיפור. האם באמת, ותכף נגיע לסיפור המחריד שהיה בוויסקונסין אתמול, אבל האם באמת טראמפ יכול לגשר על הפער הזה מול ביידן, עם יחסי חוץ, זה מעניין את האמריקאים מה קורה באיחוד האמירויות וישראל? אני לא יודע אם זה game changer בבחירות, אבל זה חלק ממשהו כולל בסוף. הרי כולם דיברו על כך שטראמפ הוא כישלון, הוא לא מצליח מול הקורונה, הוא לא מצליח עם הכלכלה, ואין לו גם, הוא יצא מההסכם עם איראן, הוא יצא מהסכם פריז על האקלים, והוא לא מצליח להביא הסכמים חדשים, ופה באמת הוא הצליח. ואם יהיה פה גל, הפומפאו ממשיך מחר לסודן, אחרי זה לבחרין, קושנר בשבוע הבא לעוד מסע ניצחון במזרח התיכון. אם אנחנו נראה בשבועות הקרובים עוד מדינות, במיוחד מהמפרץ, שבאות ואומרות, אנחנו רוצים נורמליזציה עם מדינת ישראל, זה בהחלט יכול להשפיע על אנשים שיגידו, וואו, הנשיא טראמפ באמת יודע להביא קבלות. באמת, מה המצב עכשיו בינו לבין ביידן?
המספרים זה תלוי. בכולל, הוא בכמה נקודות מפגר אחרי ביידן, אבל אם את מסתכלת על מדינות מפתח, כמו פלורידה, מישיגן, פנסילבניה ועוד, ואוהיו, הוא נמצא כמה נקודות בודדות מאחוריו. כלומר, זה משהו שבהחלט אפשר לנסות לסגור את הפער הזה בחודשים הקרובים עד הבחירות. טוב, אז בואו נדבר על התיעוד המזעזע באמת מויסקונסין, כאשר שוב אלימות של שוטרים, שוטר יורה 7 יריות בגבו של אדם שחור, שכשהוא ממש מנסה להיכנס לרכב, כמו שאנחנו רואים פה, באמת תמונות קשות לצפייה, אני מתנצלת. הילדים שלו בתוך הרכב, זה פשוט תמונות שחוזרות על עצמם יותר מדי פעמים, ו... זה משהו מזעזע. אני גם מכיר את העיירה הזאת, בכינו שאני במקום משיקגו, וויסקונסין זה לא רחוק, זה היה כמה שעות משם. הייתי בעצמי במקום הזה, העיירה מאוד נחמדה בסך הכל, אבל זה תמונות מזעזעות, אין ספק. כלומר, בן אדם, בסך הכל, אנחנו לא יודעים את כל הסיפור, כמובן שיש חקירה, אבל זה המשך של ג'ורג' פלויד, שדיברנו עליו בעבר, עם הברך שהשוטר שם בצוואר של אותו גם, אדם שחור, והרג אותו במניאפוליס. כן, צריך להגיד, הבחור הזה מאושפז במצב קשה, אני מקווה שהוא יצא מזה. נכון, אבל השאלה פה על היחסים בין לבנים לבין שחורים בארצות הברית, זה משהו שעוד פעם מתעורר. Black Lives Matter זה תנועה שקצת ירדה בשבועות האחרונים, אחרי ההפגנות וצעדות ענק שהיו להם בכל רחבי ארצות הברית. כן. זה בהחלט עלול לחזור, אנחנו כבר רואים בוויסקונסין, יש מאומות ויש הפגנות. זה משהו שגם עדיין יכול להשפיע על הבחירות. הרי בסוף, מה ביידן עשה? הוא לקח את קמלה הריס כחלק מהסיפור או הניסיון להראות, אני כבר מביא פנים חדשות, אני בא לשנות את האווירה ואת התרבות האמריקאית. טראמפ עם כל הלבנים שמסביבו, הערב, לדוגמה, שרה מתחילה RNC, ה-Republican National Convention, הוועידה הרפובליקנית. את מסתכלת על הדוברים שם, כמעט כולם לבנים. אגב, גם גברים? גברים לבנים או נשים בלונדיניות לבנים. אוקיי. ככה נראה המפלגה הרפובליקנית היום. הדמוקרטים מראים תמונות אחרות או צבע אחר לצורך העניין, וזה בא בעצם בעקבות דברים כאלה, לנסות להביא, כי ביידן כדי לנצח חייב להביא את השחורים, הוא חייב להביא את הנשים, והוא חייב להביא את כל המיעוטים, שזה הלטינה, זה ההיספנים בעצם. כי אם הוא יצליח לעשות את זה, וקמלה הריס אמורה לעזור לו, יש סיכוי טוב שיכול לנצח. מעניין. במילה על הקורונה בארצות הברית, זה היה משהו זוועה, ועכשיו קצת יותר טוב? הזוועה ממשיכה בסך הכל, כלומר מספרים... פשוט התרגלו כמו אצלנו? פשוט התרגלו, זה ה-new normal, זה הנורמלי החדש, אין שם איזשהו שינוי, אין שם איזשהו הישג גדול. גם שם לא מדווחים על זה כבר כמעט, על מספרי המתים וכו'? הם מדווחים, והמספרי המתים עולים כל יום, אבל בניו יורק אולי קצת השתלטו על זה, פלורידה, אריזונה, טקסס, עדיין זה כבר יצא משליטה במקומות האלה. צריך לקוות שהם ידעו להתמודד עם זה. עורך הראשי של הג'רוזלם פוסט, יעקב כץ, תודה רבה. תמיד נעים לארח אותך כאן. תודה רבה. אנחנו מיד נהיה בכנסת עם מסיבת עיתונאים של ראש הממשלה החליפי ושר הביטחון בני גנץ. בינתיים נושא התלונה והתיק הפתוח של ניסנקורן, קצין משטרה מאשר ל-0404, שהתלונה עדיין פתוחה והמעורבים לא נחקרו. אנחנו מנסים לעשות סדר בפרשה הזאת איתך, עורך הדין יוסי פוקס, הפרשן המשפטי שלנו, שלום. לא מעבדות. שלי יחימוביץ' הראתה בטוויטר שהנה התלונה הזאת כן נסגרה, אז יש פשוט תלונה אחרת? מה שקורה, היו מספר תלונות נגד ניסנקורן שקשורות היו לבחירות בהסתדרות, ותלונה אחת ששלי יחימוביץ' הגישה נסגרה ב-2019, ואין לה קשר לתלונות אחרות שהוגשו, שחלקן ייתכן ועדיין פתוחות, ואנחנו יודעים בוודאות, גם הפרקליטות לא הכחישה, שהייתה גם תלונה נוספת שנחקרה במשטרה בד בבד, בתיאום עם הפרקליטות והיועץ המשפטי לממשלה, והיועץ המשפטי לממשלה החליט לא לבצע חקירה פלילית, סמוך מאוד למועד שניסנקורן מונה לשר המשפטים. זה דבר חד משמעי, לכן כל אלה שניסו, כל הגליקמנים למיניהם, לומר שכביכול מה ששלי חימוביץ' מפריך, שום דבר, היו מספר תלונות שונות. כלומר, עכשיו היא מכהן בישראל שר משפטים שיש נגדו תיקים פתוחים. לא, תיק אחד פתוח, אני יודע, זה דיווח של בועז גולן ב-04-04, ותיק אחר, אנחנו יודעים שהוחלט על ידי מנדלבליט לגנוז אותו ולא לחקור, סמוך למינויו כשר משפטים. כשאנחנו יודעים שעם כניסתו לתפקיד שר המשפטים, בעצם הוא מאפשר למנדלבליט לכהן כממלא מקום פרקליט המדינה, במקום למנות מיד פרקליט מדינה קבוע, ושוב אנחנו רואים את הסיפור
שהחתולים שומרים על השמנת. שחוזר על עצמו שוב ושוב ושוב. ואותם שומרי הסף, על מי הם שומרים? על עצמם. אנחנו רואים דבר מדהים, כי ניסן קורן שומר על גבי אשכנזי, ושומר על מנדלבליט, וזה פשוט שמור לי ושמור לך, כולם שומרים על הגב של השני. זאת חבורה שלכל אחד בעצם יש את התיק שלה. נכון. ואת התיבה שלה, וכל אחד צריך את השני, אז באמת אנחנו במצב שאף אחד לא יחקור. נכון, ואני חייב לומר עוד דבר. טענו כנגד נתניהו, איך הוא מעלה בדעתו להיות קשור למינוי של מפכ"ל ופרקליט מדינה? אני רוצה לומר משהו. נתניהו כראש ממשלה היום, שכבר יש כתב אישום, ויש תיק בבית משפט מחוזי, הוא בכלל לא בניגוד עניינים. נכון. אין שום קשר יותר בין המפכ"ל, וגם לא לפרקליט המדינה, כי הוא תף פי היועץ המשפטי לממשלה. למי כן יכול להיות קשר? לבני גנץ, שהמימד החמישי עדיין בחקירה, וכפי שעכשיו מדווח בועז גולן, אולי לניסן קורן. אז בעצם הם אומרים, איך אתה מעז? וזה מה שנקרא טובלים ושרץ בידם חד משמעי. זה בהקשר הזה. טוב, אז עוד מילה אחת על עתירה שהוגשה עכשיו לבג"ץ בניסיון למנוע את החוק שאמור לדחות את התקציב. נכון, למעשה שני דברים קרו בשעות האחרונות. עתירה לבג"ץ של אותם אישי רוח משמאל, גם דן חלוץ ביניהם, ובעצם העתירה נועדה לנסות לטרפד את ההסדר הזה שדוחה את הבחירות, והעותרים אומרים שבעצם המינויים לא יכולים להתבצע תוך 100 יום מהיום, אלא מיידית, כי ככה התחייבו לבג"ץ לפני 100 יום. ועוד דבר הם מבקשים, שבגץ יורה שהמסמך ניגוד עניינים שמנדלבליט הכין ונתניהו אינו מקבל אותו, כן, יהיה כזה ראה וקדש ואסור לגוע בו. זה דבר אחד. ועוד דבר שקרה, לא מפתיע, עורך דין שחר בן מאיר, שהוא יותר סדרתי משמאל נגד כל החלטת ממשלה או כנסת שיכולה לסייע לנתניהו, שחר בן מאיר בעצם בא ואומר למנדלבליט, תודיע שהצעת החוק שעכשיו עולה להצבעה היא לא חוקית. תאמר לנבחרי הציבור שהם לא יכולים להצביע על החוק כי זה לא תואם משהו שאמרו לבגץ לפני 100 יום. אז שוב, זה... כבר למדנו לא להיות מופתעים מהניסיון להחליף את נבחרי הציבור במשפטנים ובבית משפט הגבוה לצדק, אנחנו אומרים. יוסי פוקס, תודה רבה שהיית איתנו. אנחנו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. שבנו ואנחנו ממהרים לכנסת, אליאל ביטון רוזן נמצא שם, ויש הצהרה חדשה של נתניהו. כן, שרה, אז לפני זמן קצר ראש הממשלה בנימין נתניהו מודיע בהצהרה לתקשורת באמצעות סרטון וידאו שהוא הנחה את סיעת הליכוד להצביע בעד דחיית התקציב, בעצם ככל הנראה סותם את הגולל על הליכה לבחירות כבר הערב. בואו נצפה בדברים. הדבר האחרון שמדינת ישראל זקוקה לו עכשיו זה בחירות. ולכן אני יודעתי אתמול שאני מקבל את הצעת הפשרה של חבר הכנסת האוזר על שני חלקיה. גם דחיית התקציב וגם הקמת ועדת מינויים משותפת. גם הודעתי שאני לא אשתתף במינויו של היועץ המשפטי לממשלה, פרקליט המדינה ומפכ"ל המשטרה. עכשיו לצערי, כחול לבן שבהתחלה הסכימו לפשרת האוזר, אחר כך ברחו ממנה, הוסיפו כל מיני דברים, שינו כל מיני דברים. ועדיין אני חושב שזה חוסר אחריות ללכת לבחירות כשאין לנו מסגרת תקציבית מאושרת, כשאנחנו ערב פתיחת שנת הלימודים. ולכן הנחיתי את אנשי הליכוד להצביע בעד דחיית התקציב. אני אמשיך לעשות את הדבר הנכון, למנוע בחירות מיותרות כשלא צריך, ואני מקווה שגם אחרים ינהגו ככה. טוב, אז המטרה של ההצהרה הזאת היא כמובן להוציא את העוקץ ממסיבת העיתונאים שמכנס גנץ בעוד רגעים ספורים. כן, זה כבר מוריד את כל המתח. לצאת המנהיג האחראי שלמעשה אומר, למרות שכחול לבן הם בעצם שינו את עמדתם סביב פשרת האוזר, ולמרות שאני כבר ויתרתי ואמרתי שלא אהיה שותף למינויים, לא של מפכ"ל, לא של פרקליט ולא של יועמ"ש, בכל זאת אני אנהג באחריות ואנחה את סיעת הליכוד להצביע בעד התקציב. למעשה ההצהרה הזאת של נתניהו בצירוף ההצהרה שלו מלפני 24 שעות, ככל הנראה לפחות הערב, סותמת את הגולל על הליכה לבחירות. וכמובן שאני שגיתי וטעיתי בערכות שלי, שזה בסדר גמור. זה בסדר גמור, אנחנו כולנו בני אדם. תודה רבה לך, אליאל ביטון רוזן, וכמובן אתה תעדכן ברגע שיהיה מה לעדכן מהכנסת. תודה.
ענייני קורונה עכשיו כאן בארץ, בישראל מנסים להתוות מדיניות לקראת החגים, לתפילות, האם יהיו טיסות לאומן או לא. בעניין הזה איתנו פרופסור רן ניר פז, רופא בכיר למחלות זיהומיות מבית החולים הדסה, שלום. שלום, ערב טוב. ערב טוב, אז בישראל כל הזמן מנסים לנוע בין לפתוח את המשק לאפשר חיים תקינים לבין לשמור על הבריאות. ונדמה שהאתגר הזה של החגים, גם מבחינת תפילות, גם מבחינת אירועים משפחתיים, הוא אתגר לא פשוט. מה אתה חושב שצריך לעשות? תראי, יש עוד הרבה אתגרים עוד לפני החגים. האתגר הקרוב זה בעצם החזרה ללימודים במגזר החרדי שקרה השבוע, שבוע הבא בשאר המגזרים. זה האתגר הראשון שאנחנו מניחים ש... יגרום לאיזושהי עלייה בתחלואה, וזה יביא אותנו בעצם לחגים. מה שצריך לעשות זה להשקיע המון עבודה, בעיקר במקומות שבהם יש מקורות תחלואה ותחלואה רבה, להשקיע שם עבודה, לבצע סיקור, לקטוע שרשראות הדבקה, ואנחנו מקווים שאם זה יעשה, נוכל לקיים את החגים, אחרת זה לא ייראה טוב. כן, אני מתקשה להבין, היה פה גם פרופסור גרוטו לפני מספר ימים, מצד אחד אומרים לנו זה מסוכן, אני שומעת על מקרים קשים של נפטרו אנשים, נפטרו כמה בני משפחה אפילו, מצד אחד, מצד שני איזושהי אמירה מתחת לשולחן שזה לא כל כך נורא, שזה לא פוגע באמת בצעירים. אולי אתה רוצה להגיד משהו לי ולאחרים שצופים בך כעת? חשוב מאוד, מה שאמרת זה חשוב מאוד, צריך לזכור. המחלה הזאת מתעתעת. מתוך 100 אנשים שיחלו במחלה, ל-80 היא תעבור קל. 20% יכולים להגיע להיות חולים קשים. מתוך החולים הקשים הללו, 5%, 5 אנשים, אולי פחות, יהיו חולים קריטיים. אז ל-80% מהאוכלוסייה, זה יהיה משהו מאוד קל. הבעיה שלנו הוא עם ה-20% ועם ה... אלה שהגיעו במצב קריטי. המספרים האלה, מספרים, אם אתה בצד של ה-80, הכל נחמד. אם אתה בצד של הלא-80, זה מאוד עצוב. אם במשפחה יש לך מישהו, לא מהצד של ה-80, אלא מהצד של ה-20, זה מאוד מאוד לא נחמד. אנחנו גם יודעים היום שגם בחלק מאותם 80, חלקם סוחבים, חולשה וכל מיני תסמינים אחרים שנמשכים לאורך זמן. צריך לזכור, כן. המחלה הזאת לא נחמדה, והתפקיד שלנו להגן על עצמנו, על היקרים כן. עלינו, וגם על השכנים שלנו. כן, ולא להקל בזה ראש לרגע, פרופסור רן ניר פז, תודה רבה שהיית איתנו. בבקשה, ערב טוב. אנחנו עוברים עכשיו להצהרה של ראש הממשלה החליפי ושר הביטחון בני גנץ. חיים בחשש ובמתח עצום מהרגע. שבו הכספומט יראה להם 0 שקלים למשיכה, והם יישארו ללא כרטיס. אלפי אנשים ברחובות מוחים את מחאתם, וצועקים את צעקתם, ואנחנו צריכים להבטיח שהם יוכלו להמשיך לעשות זאת, כמו שנהוג במדינה דמוקרטית. והמתח החברתי הזה, עשוי להגיע לעברי פי פחת. ואם חלילה נגיע לבחירות, עוד יישפך פה דם ברחובות. ולכן בשעה כזו, אני לא אתן לאף אחד לאיים על אזרחי ישראל בבחירות. מי שמדבר על בחירות, לא מאיים עליי, הוא מאיים על הישראלים. לא אתן לאף אחד. להוריד את ישראל על 4. לפני מעט יותר מ-100 ימים, החלטתי לעשות מעשה פוליטי אמיץ שיש בו מחיר לא פשוט, כי המדינה ואזרחיה יותר חשובים ממני. נכנסתי לממשלה כדי לטפל במציאותם ובעתידם של אזרחי ישראל. יחד עם זאת, לעולם לא אאפשר למישהו לפורר את הדמוקרטיה. לא אתן שמישהו ימנה בובות מטעמו לתפקידים ציבוריים במקומות רגישים. במשמרת שלי, כשאני שר הביטחון,
אמשיך לשמור על ביטחון המדינה מבחוץ, ומבפנים אדאג שאף אחד, אף אחד, לא ירים את ילדו על שלטון החוק. כשנכנסתי לממשלה, רציתי והתחייבתי לקדם את נושא הפיוס הלאומי. הביטוי פיוס לאומי הפך ללעג, לזלזול ולבדיחה, כאילו היה מילה גסה, כאילו נגזר עלינו לשנוא אחד את השני, כאילו נגזר עלינו להתמודד עם אלימות מילולית איומה של נבחרי ציבור כנגד שומרי הסף וכנגד אזרחים אחרים. חברים, פיוס אינו כללה, אלא חזון החיים שלנו ביחד, אחד לצד השני. עם אחד אנחנו, אחים אנחנו. שמעתי את נתניהו מכריז אמש על קבלת הצעת הפשרה של חבר הכנסת האוזר, וברכתי על כך. ואני חוזר ואומר, נתניהו, אם פניך לשיתוף פעולה לטובת אזרחי ישראל, ידי נשארת מושטת. אם פניך לתרגילים או לפגיעה חלילה בשלטון החוק, אני אמנע זאת ממך. פרק 100 ימים של מידור, הסתרה והסתה הסתיים. בוא נתחיל בפרק של שותפות. אין אדם אחד בישראל, מימין או משמאל, שיאמין שאני פועל לטובת עצמי. לצערי, רבים חושבים שלא טובת האזרחים עומדת ראשונה לנגד עיניך. והערב זהו מבחן. זה חובתי כמו גם חובתך להיכנס לאולם המליאה ולהצביע יחד על דחיית התקציב כדי לקדם את הסדרי העבודה בינינו. כל נושא אחר שאינו קשור למשבר הכלכלי או למשבר הבריאותי, כל נושא אחר שלא קשור למשבר הכלכלי ולמשבר הבריאותי, יורד מסדר היום, וראוי שנטפל בו בנפרד. אני דורש ממך להניח כל שיקול אחר בצד, לגלות מנהיגות, לגלות פטריוטיות שאכן תבועה בך, ולזכור שגם עבורך ישראל חייבת להיות לפני הכל. אזרחי ישראל, כפי שהתחייבתי בפניכם, אני וחבריי מכחול לבן ניכנס למליאה מתוך אחריות לאומית ונדחה את התקציב כדי למנוע בחירות. אני מקווה שכך גם אחרים יעשו. תודה רבה לכם. אז בני גנץ בנאום לעומתי לנתניהו כאילו מדבר על כך שהוא מבקש פיוס לאומי, אבל בעצם זורק את הכדור למגרש של נתניהו, תוקף את נתניהו, הלל ביטון רוזן. איך אתה חושב שיקחו את זה בליכוד? אז למעשה... זה לא נראה כמו ממשלה שהולכת ככה לעבוד נהדר ביחד אחרי הנאום הזה. לא רק התקציב צפוי להידחות הערב, גם המשבר הפוליטי למעשה נדחה או מתארך, אם תרצי, בעוד 120 יום. 4 חודשים של קלחת פוליטית הולכים לעבור עלינו. מי שחושב שכאן נסתם הגולל לפחות על המשבר הקואליציוני, טעות בידו. אנחנו צפויים להמשיך ולראות את ההתקדשות בין המפלגות, עוד הרבה משברים קואליציוניים או משבר ארוך, אם נרצה, מתמשך צפוי להיות כאן. בסופו של דבר, גם ראש הממשלה וגם ראש הממשלה החליפי, ככל הנראה, העדיפו הערב לא לצאת לבחירות. אם הממשלה תישאר בהרכב הנוכחי שלה, אני בספק רב, וייתכן בהחלט שאנחנו נראה אותה אולי מתפרקת עוד הרבה לפני סוף דצמבר. ממשלה זקוקה לגישור, זו הכותרת שלי הערב. תודה רבה, הלל ביטון רוזן. אנחנו עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך, זוג מארגנטינה שעשה עלייה ארצה לפני מספר ימים עם שלושת ילדיהם. אני מבטיחה לכם שאתם עומדים להתרגש. כבר חוזרים.
בטח שמעתם שיש עכשיו עלייה בעלייה, שיש מאות ואלפי עולים חדשים שתמיד רצו לעלות ארצה, ולפעמים דווקא הקורונה דחפה אותם לעשות את המעשה. אבל האם שמעתם על הזוג המתוק דמיין וקרולינה כץ? שלום לכם. שלום. ברוכים הבאים. תודה, תודה רבה. עליתם ביום חמישי האחרון מארגנטינה, מה שלומכם? טוב, טוב, ברוך השם טוב, אנחנו עכשיו בבידוד, עדיין בבית, אבל זה שמחים שהגענו. קרולינה, מה שלומך את? כמו אסטאס? כל בסדר, טוב, ין. קנסדיטה? כן, כן. עייפה. בואו נראה את הקבלת פנים שעשו לכם בשדה התעופה. כן, אז זה באמת מרגש. אני מתרגשת איתכם. תספרו על התחושות שהיו לכם כשהגעתם לישראל. מה הרגשתם? אנחנו עם כמה חברים קיימנו קהילה בארגנטינה, דתית לאומית, שקוראים לה לה קאסה, והם כמה חברים במשפחה ושליחים שכבר היו, ושבאו לעשות קבלת פנים בשבילנו. איזה כיף. מה בעצם מביא אתכם לעשות את ההחלטה? לקום, לעזוב את הבית, את איפה שנולדתם ולבוא לארץ? שמי, לפני הרבה זמן היה התוכנית לעלות לארץ, אבל חשבנו אולי שנה הבאה או עוד שנתיים, וכשהתחיל בארגנטינה כל הבידוד וכל קורונה, לא יודע איך להסביר, אבל זה היה כמו ששמענו קול שאמרה, סוף להיות פה, אנחנו צריכים לעלות לארץ. זהו. כן. סיים הגלות, צריכים לעלות לארץ. מגמרה הגלות. קרולינה, אני מניחה שגם יש פחדים. Me imagino que hay miedos también, ¿no? Hacer este... Yeah. I speak in English. I can't speak in Hebrew. Or I speak in English or in Spanish. In Spanish. In Spanish, debe ser. Sí, obviamente que llegamos con muchos miedos. Un país nuevo, un lugar donde criar a nuestros hijos. Pero la verdad que, gracias a Dios, tenemos un montón de amigos que nos ayudan. Y un montón de gente que no conocemos y que repente se acercaron, nos trajeron comida. Te voy a traducir. שאלתי את קרולינה אם יש פחדים, היא אמרה באמת זה מפחיד לעשות צעד, ללכת למקום שלא מכירים, אבל הרבה מאוד חברים עוזרים ומסייעים. אולי אני אשאל אותך, למה אתה תתגעגע, דמיין? להתגעגע, אתה באס אקסטרניאר אלגו? במיוחד המשפחה, ההורים שלי, החברים שלי, והקהילה שלנו. זה מה שאנחנו הכי, אני חושב שהכי נלך להתגעגע. כן, ומה היית רוצה לומר לאחרים בקהילה שאולי עוד מתלבטים אם כדאי לעשות את הצעד הזה? אין ספק על זה, באמת אין ספק. זה לא רק המדינה שלנו, זה הבית שלנו, זה עכשיו אנחנו מרגישים בתוך משפחה, כמו להרגיש בטוח, ללכת לישון ולדעת שאפילו השכן שלך הוא משפחה שלך, שלא יודע, אתה מגיע וכולם דואגים עליך, כמו... אפילו אנשים כמו סיפרה קארו, שלא מכירים אותנו ודואגים כמו, ממש כמו משפחה. אז יש מקום כזה בעולם לבן אדם, יש לנו איזה זכות להיות יהודים, שלשום בן אדם בעולם חוץ מהיהודים יש לנו
אופציה כזאת, להיות לא רק בארצנו, במדינה שלנו, וגם בתוך משפחה גדולה, לא יודע איך מישהו יכול, איך יכול להיות ספק על זה. מקסים, קרולינה, ¿qué vas a decir a tus amigas si piensan si tienen que venir a Israel o no? Sí, por supuesto. O sea, la realidad es que todavía lo único que veo es por la ventana, más allá de todas las veces que vine de visita y conozco. Ajá. Pero bueno, si os quieren, en un par de días ya nos vamos a meter en la sociedad israelí y ver todo como es. Pero bueno, si es como la bienvenida que tuvimos, bienvenidos todos, espectacular. כן. קבלת פנים יפה, עשו לה כאן, חברים יקרים, באמת ברוכים הבאים, ביין בנידוס, ותביאו אחר כך את כל הקהילה שנקראת לקאסה. תודה רבה, בהצלחה. אמן, אמן, וגם אנחנו רוצים להגיד תודה רבה לממשלה, לכל היהודים שעובדים קשה כדי להביא יותר אנשים, לצבא ששומרת עלינו, לכל מי שנותן החיים שלהם כדי לקיים המדינה שלנו, וגם להגיד שהאחריות שלנו עכשיו זה לעזור ולעבוד קשה, כשרוב היהודים, הלוואי כל היהודים בעולם, יבואו לגור לארץ ונעזור לעשות להם מקום ולהוציא את כל הספק שיכול להיות ליהודי, שזה הבית של עם ישראל, ואיפה שכולנו צריכים לבוא, לגור ולהיות שמחים כולנו ביחד כמו משפחה גדולה. הלוואי שזה יקרה בקרוב. אמן, הלוואי. דמיין וקרולינה, תודה רבה לכם. תודה לך. ותודה לכם הצופים שהייתם איתנו, מיד אחרינו הפטריוטים, שיהיה לכם ערב מצוין, להתראות.